עוד שני אנשים להגיד תודות לאורי ולליעד במשרד שעושים מיליון וחצי דברים שלא רואים, אבל בזכותם אנחנו פה. אז לפני 8 שנים בערך אני עברתי ממעלה אדומים לנריה. בשבת האחרונה הרב אלישע אבינר, האח של הרב, הזמין אותנו לקידוש בבית שלו, ואני אמרתי באותו זמן שהרבה פעמים אני הולך מקומות עם רב אבינר ותמיד אומרים לו או לי, האם זה אבא שלך? אז רב אבינר תמיד אומר שהוא האבא הרוחני שלי. אז אמרתי רב אלישע שאם כן אתה הדוד הרוחני שלי. והאימא שלהם עליה השלום הייתה בחיים באותו זמן, בת 101, והרבנית של רב אלישע אמרה, אימא שמעת? את הסבתא הרוחנית שלו. אז, אבל זה רק לא שלנו. הרב אלישע הוא דוד רוחני של כולנו, ברוך השם. וגם זכיתי להיות ביום הולדת ה-60 של הרב אלישע במעלה אדומים. ורב אבינר אמר באותו זמן, אמנם הוא האחי והקטן, אבל הוא גדול. הוא גדול במידות טובות, הוא גדול בתורה. וגם הוא אמר שהוא נעלב כי על המודעה זה כתוב שהרב אבינר מגיע, האחיו שלו, וגם ידיד הרב, וזה עוד רב אחר. אז רב אבינר שלנו אמר שהוא נעלב, שהרב הזה הוא ידיד שלו, אבל אני לא הידיד שלו. אז אנחנו מזמינים, לא עושים אותה טעות, אז אנחנו מזמינים גם הדוד הרוחני שלנו, וגם האחיו הקטן הגדול של הרב, וגם ידיד של הרב לתת לנו שיעור.